אוקיי, אז האפליקציה שלי נקראת ג'יו אלארם, פה פינה, אפשר להיכנס אליה. אוקיי, אז האפליקציה, כמו שאמרתי, בנויה מהצלצולים יש פה את הכותרת, מצד שמאל למעלה וצד ימין למעלה אפשר לראות את הכפתור של ההגדרות. לכל שעון יש עוד אפשרויות שאפשר לעשות אותם, אני אכנס אליהם עוד מעט. אז בואו נתחיל קודם כל מכפתור הפלוס שנמצא למטה. כאשר לוחצים עליו נפתח הדיאלוג הזה שמאפשר להכניס את השם של הצלצול ואת המיקום שלו וגם את המרחק שממנו יפעל. כרגע המרחקים לא גמורים, יכול להיות זה מעט מדי, יכול להיות זה יותר מדי מרחקים. אני אבדוק מה המרחקים הכי טובים שהכי כאילו נחוצים וישנה אותם, אבל זה לבינתיים. לדוגמה אפשר לבחור 500 מטר ירושלים, אפשר לכתוב ירושלים, או יותר ספציפי לדוגמה גבעת התחמושת ולשמור. עכשיו נלקח רגע, אז רואים שהתווסף למטה ירושלים ו500 מטר הטווח של ההפעלה, והמיקום שהזנתי הופך להיות הקורדינטות של אותו השעון. עכשיו, קודם כל לפני שאני להיכנס לכל ההגדרות שיש לשעונים, אפשר להיכנס לסטינג. כרגע בסטינג יש רק אפשרות אחת שזה דארק מוד. כרגע האפליקציה על דארק מוד, אפשר להעביר זה כרגע, וזה עבר ללייט מוד, ככה נראית לייט מוד, אפשר לחזור. כמובן שהמצב נשאר, גם השעונים וגם המצב שהגדרנו את האפליקציה. נחזיר לדארק מוד. עכשיו, כרגע, לכל שעון יש כמה אפשרויות. דבר ראשון, כאשר לוחצים ארוך, נפתח אפשרות למחוק. יש שאלה אם אתה רוצה למחוק, אפשר לאשר delete. דוגמה פה נבטל, דוגמה נמחוק את תל אביב הזה, וזה מוחק, כותב הערה קטנה למטה. כאשר לוחצים על החץ כלפי מעלה, נפתחות 3 אפשרויות, duplicate, delete ו-edit. delete מוחק את אותו השעון, duplicate משכפל אותו עם שינוי בכיתוב, ו-edit מאפשר לערוך. נפתח מחדש הדיאלוג, אפשר לשנות את השם, לדוגמה לגבעת תחמושת, גבעת רם, ולדוגמה 1000 מטר מרחק, ואישור. מעולה, ורואים שזה נשמר. זה האפשרויות שיש לשעונים. אפשר גם לגלול, כאשר יש פה הרבה אז יהיה יותר לגלול, כרגע יש רק 2. וכמובן הכפתור האחרון שהוא הסטארט. כאשר לוחצים על סטארט נפתח מסך חדש שהוא המסך שהעקיבה קורית בו. אז מתחיל טיימר שסופר את הזמן מאז הפעלת השעון, המרחק שבחרנו, המרחק הפעלה שבחרנו, והשם של השעון. כרגע זה ירושלים. כרגע אני מנסה לפתור את הסרוויסים. יש סרוויסים שכרגע זה לא עובד, אז אני צריך לתקן את זה, זה לא בעיה כרגע. ואפשר לחזור אחורה, לבטל את השעון ידנית ולחזור חזרה למסך הבית. כי כמו שאמרתי, השעונים נשמרים כאשר יוצאים מהאפליקציה. אפשר לשכפל כמה פעמים, נגיד נמחק, שכפל, וזה מוסיף גם כיתוב עם כוכבית שנדע מה משוכפל ומה לא, מה המקור. וזהו, זה הכל.